חזרנו, איתן בן אליהו עדיין איתנו. וסמל ראשון נריה. שבוע טוב. במילואים. מילואים. סטודנט לרפואה, לא? סטודנט לרפואה, נכון. איפה תופסת אותך המלחמה? אותי תופסת בניו יורק בכלל. שבת בקהילת קווינס, אנחנו 7 שעות אחרי בזמן, אז קיבלתי ככה את כל הדיווחים ברצף. כן. על מלחמה שפרצה בישראל, חמאס פרצו את הגדרות, ממש הכל הגיע בבום, ולא האמנתי. נשמע לך בדיוני. לא, חשבתי שהם לקחו איזה משהו ככה, עזו הזיות, לא האמנתי שבאמת קרה דבר כזה בארץ. ואז אתה לוקח טיסה, מגיע לארץ, נכנס לעזה. אני בצו 8, כן, אני בצו 8 מ-7 לאוקטובר, ומגיע ישירות. כאילו גדל 252? אני תחת 36. שמה זה אומר, סליחה, למי שהיה בגלי צה"ל? 252 זה צנחנים, 252 זו אוגדת מילואים. עשיתי סלט, לא חשוב. 252 זה אוגדה שכולם מילואים, 36 זה גולני, ביסלח. ואתם נכנסים עם הכוחות הראשונים? אנחנו נכנסים קצת אחרי, לא היינו ראשונים, ביסלח 17, קורס מקים. אוקיי, ואז אתם מופקדים על אחת המשימות היותר מיוחדות, לדעתי התמונה שתזכר עד עכשיו מהמלחמה. בוא נראה את הרגע הזה, זה צריך להגיד, המסדרון ההומניטרי השני, נכון? יש 2, כן. על הים. נכון. הראשון זה שאתה הראת לדעתי שעם הדגל נכון, הלבן. עם הדגל הלבן. עכשיו, זה קורה השבוע, אם אני לא טועה. שבת, נכון. מי זה האיש שאנחנו רואים שנותן מים? האיש הזה זה איש שנקרא סגן אלוף דניאל לוריה, הוא המג"ד שלי, מפקד מדהים. הוא ממש בא במגע עם האזרחים, אנחנו נמצאים טיפ-טיפה למעלה, כמה מטרים למעלה, מאבטחים את המסדרון, חיילי צה"ל. גם מילואימניק? לא, הוא סדיר. זה רופא שנקרא דוקטור דניאל קידר, מילואימניק, פלסטיקאי מאיכילוב, איש גם מאוד מיוחד. ואנחנו מאבטחים את המסדרון, מקבלים הנחיות מכוחות צה"ל שנמצאים שם. עכשיו צריך להבין, קודם כל לפני הכל, ביום הראשון אני מבין שהיה את המסדרון ההומניטרי, אף אחד לא עובר בו. נכון, יום שישי אנחנו יושבים שם משהו כמו 4-5 שעות, ואף אחד לא מגיע. חמאס פשוט ירה בכל מי שניסה לברוח. אתם יודעים שהוא ירה? מג"ד אמרנו לו, הבטחת לנו מסדרון, איפה הוא? הוא אמר לנו, אין אף אחד, חמאס ירה בכל מי שניסה לעבור. ירה והרג, ואז צה"ל כאילו טיפל ביורה ובהורג. זאת אומרת, רגע, וזה היום השני. רגע, אז הסיטואציה היא שבעצם צבא ההגנה לישראל צריך לירות בחמאסניקים כדי לאפשר לעזתים לעבור בבטחה. מציאות שלצה"ל חיי אזרחי החמאס חשובים יותר מחמאס עצמו. אז זאת השאלה. מה בכל זאת עובר לך בבטן, כשאנחנו כבר יודעים מה קרה אצלנו, אנחנו יודעים מה המנובלים האלה עשו אצלנו. אנחנו גם יודעים שהאוכלוסייה לא בדיוק אנחנו יודעים שהאוכלוסייה, אנחנו שמענו את שיחת הטלפון של המטונף הזה שמספר להוריו שהוא הרג 10 והם אומרים לו, ואז האוכלוסייה הזו ממש מגיעה, ולתת להם מים, לא לתת... איך מתמודדים עם האירוע הזה? אז אתה רואה שם מחזות לא פשוטים. אתה רואה ילד בן 3 הולך יחף על החוף, בלי הרבה ציוד, עם שקית קטנה, או אישה מבוגרת, כפופה, הולכת לי עם איזה שקית, והיא צועקת ווטר באנגלית. ולנו יש אישיות מים, שאנחנו פרקנו יום לפני לעצמנו, לחיילי צה"ל, ומצד אחד אתה אומר, מה, אני לא אביא להם מים, אישה מבוגרת, או ילד קטן בן 3, ומצד שני אתה אומר, האנשים האלה שצועקות לנו שוקרן על המים, צעקו את אותו שוקרן ב7 לאוקטובר, הם מחבלי החמאס שטבחו ועשו את הטבח הנורא. המשפט שמלווה אותי מתחילת הלחימה זה מי שמרחם על אכזרים, סופו להתאכזר לרחמנים, וריחמנו, הקשנו בגג, ויחיא סינואר קיבל פה ניתוח בשיבא, והתאכזרנו לאחינו בעוטף. אז אתה נותן מים ומתחרט תוך כדי? אז זו לא החלטה שלי, זו החלטה שמעליי של המג"ד, ועד היום אני נקרא בסיטואציה גם בינינו, בתור לוחמים שנמצאים שם למעלה, אחד אומר מה זה הטעות הזאת, והשני אומר, לכו תדעו עם הילד הזה שרואה את חייל צה"ל מביא לו מים, ושאמא שלו אומרת לו, חייל זה דבר רע, אולי זה ישנה איזה משהו בתודעה שלו, אולי הוא יבין עדיין אנחנו, אבל אתה יודע, בסוף, אחרי שאמרנו את כל זה, זה מוסריות נטו. כל האירוע הזה הוא אירוע של אנשים שהמוסר הבסיסי שלהם כבני אדם גובר על האמוציה כישראלים ויהודים. חד משמעית זה מוסר נטו, במיוחד שבחסות המסדרון הזה נעצרו 5 פעילי חמאס. רגע, איך זה עובד? אז יש אמצעים של צה"ל, שהוא יודע לזהות שם בין עם פעילי חמאס, בין עם חטופים שמוברחים בחסות המסדרון. אתה יודע להגיד בוודאות שלא הוברחו חטופים במסדרון שלכם? אני חושב שצה"ל יודע להגיד את זה, צה"ל עושה שם עבודה מדהימה. היו המון שמועות, המון דיבורים. נכון, אז אני חושב שצה"ל עשה שם עבודה... כאילו יש אנשי שב"כ ואנשי מודיעין שגם עובדים. אבל אני רוצה לחדד, כי במסדרון שלך רואים ממש מגע ישיר בין החיילים לבין העזתים. זה לא בדיוק מה שראינו במסדרון המקורי שהיה יותר מזרחה. אז גם שם מתחילים קריזה מרחוק, זה מסדרון יחסית ארוך, בהתחלה הם נבדקים מרחוק על ידי כוחות עם מגפונים, חיילים דוברי ערבית, ורק אז אחרי שהם נבדקים ורואים שהם לא ממולכדים, יש באמת מגע עם האזרחים. ובאמת עצרנו 2 פעילים שם שזהו בוודאות, כמי שהיו בשטחנו ב7 לאוקטובר. איך יודעים את זה? צה"ל עם אמצעים שלא יודע לזהות את כל הפעילים. הם התנגדו? הם לא התנגדו, הם גם באו כגברים לחקירה.
ואז שהבינו שנתפסים כל הפוזה הגברית, הם הבינו שהם אולי גיבורים על נשים וילדים, אבל מול חיילי צה"ל הם הבינו שאין להם כוח. ואז מה, עוזקים אותם ולוקחים אותם לשב"כ צפונה? נלקחים לחקירה. תגיד, ומה עם החשש הזה שבכל זאת מישהו יתפוצץ עליכם שם, או שהם עוברים איזה מגנומטר, משהו מהסוג הזה? אז כל הבידוק נעשה מרחוק מאוד עם מגפונים, רק אחרי שבאמת מוסר החשש שיש מגע, וגם לא של כולם. איך מוסר החשש? עם מגפון, לא מכיר את הטכנולוגיה. להוריד חולצה, להתפשט, ממש להראות כאילו שהם לא ממולכדים. אם זה נשים? אם זה נשים, הם פחות במגע איתם, הם מפרידים לרוב, יש אמצעים של צה"ל, באמת. תגיד, הם אומרים, כאילו, הם נראים אסירי תודה, איך הם מסתכלים עליכם? בשנאה, בפחד. אז אני חשבתי עליהם, אם הייתי עובר בבית שלי, ברחוב שלי, במרפסת שלי, עומד פעיל חמאס עם דגל, ואומר לי, מגפון, תתרחק, תעמוד, תיבדק. נראה לי מורכב גם להם, בתור אזרחים, מאמין שלא כולם שם תומכי חמאס, אפילו האחד הזה שזה מורכב לו. אבל כן, הם אומרים תודה, אמרו לנו שוקרן. להגיד לכם, אני מאמין לשוקרן הזה, אני לא יודע. כי אמרתי לכם, השוקרן הזה נאמר גם ב7 לאוקטובר, ונראה לי שם הוא יצא יותר מהדרך. אני אגיד לך עוד משהו, אתה יודע, הלוחמים, הרוצחים שהגיעו לעוטף, הם הילדים והנערים של צוק איתן. אז אני הסתכלתי על דוקטור קידר. הם הבלתי מעורבים של 2014. אז שכחנו שהוא לומד, אמרת איזה ילד מפרקס. אז בדיוק, אני הסתכלתי על דוקטור קידר מאיכילוב, שאפילו לא רופא ילדים, שראה ילד מפרקס, ירד לטפל בו, וזה מצב כל כך אבסורדי שאין לו ציוד לטיפול בילדים, כי הוא חייל 18 פלוס, הוא רופא לחיילי צה"ל, ועזר מה שיכל מבחינת מדדים וטיפול רפואי, ויכול להיות שעוד 20 שנה ילד בן 3 הזה ירצה לבוא ולרצוח איזה יהודי, אבל כרגע... אתם אפשרתם דרך זה שטיפלתם בו בפריקוס. ואתם בדרך לעזה? אתה בדרך לעזה עכשיו שוב? אני מוכן לפקודות, ברגע שיגידו לי... הוא קיבל אפטר בזכותנו. אלה דילמות שאין לחיל האוויר, נכון? לפגוש אותם. קודם כל, יש דילמות רבות, ובמיוחד לפגוע פגיעה סביבתית, כמו שאתם יודעים. אתה יודע, אתה לא בטוח אם הקשר שלך עם כוחות הקרקע הם מדויקים, וכל מיני דילמות מהסוג הזה. אני רוצה להגיד לך איך אני מתרשם מהשיחה הזאת. שני דברים. א', אני חושב שהתיאור שלך וכושר ההתבטאות שלך יוצא מן הכלל, ממש לי לפחות, ואני מתאר גם לצופים, אתה שיקפת את מה שהתרחש שם. אבל אני רוצה להגיד, כעיתונאים אני מבין אתכם, אתם לא חצצים אותו לדילמה, האם לא התחרטת, והאם כן התחרטת. אנחנו לא מצפים שנתבהם כמוהם. ברור. אנחנו לא נתבהם כמוהם. מה זה להתבהם? אנחנו מגינים עליהם מפני החמאס. בסדר. זה case study עכשיו, אנחנו מדברים על זה, אני לא אמרתי שהתקרבנו לזה. אמרתי שאני מקבל את זה כמובן מאליו. ואם אנחנו נתחיל לעשות חשבון שאיזה תינוק בעוד 200 שנה יהיה, ואנחנו נראה בו, אז אנחנו נהיה בהמות כמוהם. ולכן אנחנו רחוקים מזה. ולכן עושים את זה ושלחו אותו, ואני שומע שהוא מנהל את זה יפה מאוד, ובאופן בררני, ואני שמעתי אותו מצטט את הפקודות שהוא מקבל. הכל בסדר. אני אומר, אנחנו, גם כעיתונות, וגם לא נתאמץ לקרב את עצמנו, להתבהם כמוהם. איתן, זה ממש מפגש, מה מעניין בזה? שאתה יודע, פתאום, הרי אנחנו במרחק 50 דקות נסיעה משם, אבל זה ממש מרגיש כמו מפגש בין שתי ציוויליזציות, אתה יודע, מאדים ונוגה ומאדים. למה צריך לנסוע ככה? זהו, אתה חי... אתה 7 דקות ב-F-16, אני מבין. אתה לא, זה גם נכון. אבל אנחנו חיים איתם בהרבה מקומות, אז מה זה? לא עם העזתים. לא עם העזתים, נכון. שתבין, אנחנו הקשנו... יש חמאס גם ביהודה ושומרון. אנחנו הקשנו עליו כדי לבדוק, עם החיילים בשטח, גם אחרי מה שראינו, תינוקות ערופים ב7 באוקטובר, אם נשארנו, לא מתבאמים, וקיבלנו תשובה. השאלה אם זה היה הקו המנחה, המגע תמיד אמר, אנחנו לא כמוהם. אבל הרגשת שיש אנשים שהם לא יגידו... היה ויכוח פוליטי סביב זה אחר כך? היה ויכוח בינינו כחיילים. כאילו החבר'ה, אתה יודע, מה שמתווכחים, כן, לא. כבר תוך כדי. ואני כבר הגעת לפוליטיקה, אני באמת חושב, לא, שכולנו כחיילים בחזית, אין לנו פלאפונים, יש לנו אחד את השני ויש לנו את הביחד שלנו. והדבר שהכי גורם לחיכוכים בין החיילים בפנים זה פוליטיקה. עכשיו, זה לא פוליטיקה של המלחמה עכשיו, של חובה לבקר את הממשלה, או לא לבקר, או לתמוך, אבל אני חושב שכרגע להתעסק במה שהיה עם סרבנים ועם רפורמה, ולא משנה לשני הצדדים. זה לא מגיע לצבא. זה משהו, דווקא הוא כן מגיע לצבא. כן? ואנחנו בינינו אומרים, תעצרו את זה עכשיו, אנחנו צריכים להיות ביחד. מה, גם בעזה ערבים על עילת הסבירות? אז כשאני ישן בתוך עזה, אני יודע שאני ישן טוב, כי חבר שלי מחפה עליי ואנחנו ביחד, ואני בתאגד, צריך לפנות מישהו תחת אש, אני אעשה את זה כי אנחנו ביחד. אז באמת אני אומר, בואו ננסה להעמיד פוליטיקה, כולנו בימים האלה, ולהיות ביחד. יש כל כך הרבה גבורה וכל כך הרבה... אני מחשבה להביא חבילת שי לחיילים, אני שכחתי את זה באוטו. חיי, כן. עד שהימין מביא איזה משהו במתנה, אז הוא שוכח אותו באוטו. נריה, תשמרו עליכם, על עצמכם, עלינו, ורק תחזרו בשלום. ביחד ננצח. תודה. איתן, רק שאלה על דרום הרצועה. חיל האוויר ריכך מאוד משמעותית את עזה, קרא קודם לסגת, לתושבים לברוח.
בדרום אין להם כל כך לאן ללכת, זה מאוד מקשה על הפעילות שם. שמע, אז זה מקשר אותנו עם השיחה הראשונה שלכם, עם השיחה הזאת גם של המסדרון המוניטרי, אנחנו פעלנו ונכון בשיטה של להעביר 1,000,000 ומשהו אנשים דרומה. זה דבר אחד. דבר שני, העבודה שאנחנו פה... רק אני חייב לקטוע אותך, כי יוצא עכשיו, לצערנו, יוצאים שמות.